היי, כאן יחזקאל עם Ableton Live, והנה מספר שלבים כדי לבצע וורפ סופר זריז לטרק שלם. נתחיל בלהקשיב לו. אפשר לשמוע כמובן שהטרק הרגע לא מסונכן לטמפו. מה שנעשה זה נזהה בעצם את הוואן הראשון הברור של הטרק, ובמקרה שלנו זה גם האיבנט הראשון שלו, קליק ימני על הטרנזיינט שמעליו, וסט 1-1-1 כאן. עכשיו, מאותו טרנזיינט בדיוק קליק ימני שוב, ווורפ מכאן סטרייט. זה בעצם קבע BPM אחיד עבור כל הטרק. אם צריך, נלך לאזור מתקדם יותר בטרק ונבצע גרירה עדינה של אחד מהטרנזיינטים כדי לתקן את הסטייה שנוצרה. כרגע BPM הסתדר גם על מספר עגול וכל מה שנשאר לנו זה לבדוק האם הטרק הזה מסונכן. עכשיו, הבדיקה הטובה ביותר שאני מצאתי זה פשוט לדלג בתוך הטרק, ואם לא שומעים גליצ'ים, הטרק מסונכן כמו שצריך. בואו ננסה את זה. פעולה אחרונה כדי להבטיח לעצמנו שהגדרות הוורפ שיצרנו יישמרו, נלחץ על סייב.